מה שאני רואה? קנינו טלוויזיה חדשה. כן, ולא סתם. עם מסך 40 אינץ' ומערכת סאונד כמו בסינמה. נכון. איך אומרים אצלנו? תתחדשו. גועל נפש. היא לא סובלת טלוויזיה, אני מעדיפה להקשיב לרדיו. כן? את בטח גם שולחת מכתבים עם יונת דואר. ואת בטח גם רוכבת לבית קפה על חמור. מצחיק מאוד. אם שלום ותמר היו מגדלים את הילדים שלהם כמו שאני מחנכת את דובי, הם לא היו רואים טלוויזיה כל היום. כן? כאילו שדובי לא רואה טלוויזיה. רק תוכניות איכות, קונצרטים ואופרות. ואצלנו הוא רואה טלנובלות. שלומים? שלום אחד. ביי ביי. אמא, אולי גם אנחנו נקנה טלוויזיה יותר גדולה? שושנה, דובי אומר פה דברי איתם, הגיע הזמן שנקשיב לילד. אנחנו לא שומעים טוב, אנחנו לא רואים טוב, באמת, הטלוויזיה הזאת כל פעם צריך לבעוט כדי שהיא תעבוד. גם בך אני צריכה כל פעם לבעוט כדי שתעבוד. אז מה, אני מחליפה אותך? שושנה, תחשבי על זה, טלוויזיה גדולה. HD, אולטרה HD. תחשבי שאת רואה אופרה בטלוויזיה הזאת, ותחשבי שאת רואה כל קמת וקמת בפרצוף של מדאם בטרפלייס. בטרפליי. תחשבי על מחול. לראות מחול בטלוויזיה כל כך גדולה זה כאילו לשבת שורה ראשונה. יאללה, כולנו נהנה מזה. כולנו נהנה מזה, שושנה. יש בזה משהו? יש בזה משהו. צריך להכניס קצת תרבות לבית הזה. לך תקנה טלוויזיה עכשיו, אבל, יש אבל. שתהיה הרבה יותר גדולה ותרבותית מזו ששלום קנה, ברור? שושנה, שמעת מה אמא אומרת? גדולה. שנעש רגליים ויאללה. הולכים לקנות טלוויזיה. תשלום אחד. מכבי תל אביב מפרקת את הפועל ירושלים 61-41. טוב, מה זה? אני רואה הכל חדשקון בפרצוף של הקריין. נו, מה? וזה כיף, לא? תענוג. תכף התחיל המונדיאלים, אבל אז תראי מה זה, זה כמו לשבת בתוך האצטדיון הזה. מה זה? מה זה? מי בוכה שם? אף אחד לא בוכה שם, קופיקו, זאת אופרה. אז למה האופרה בוכה? מה, מישהו הרביץ לה? אופרה זה לא בן אדם, קופיקו, מתוק שלי. אופרה זאת הצגה ששרים בה. אבל לא שומעים כלום, תגביר קצת. נכון שהספיק השעות שאפשר לשמוע את זה כאן, הוא לא צריך על עצמו קצת שיר. הוא מבקש לראות את זה בא מהבית של שושנה ואברום. אוי. קנאה אוכלת אותם. הם לא מסוגלים לשאת את המחשבה שיש לנו טלוויזיה חדשה. איזה משחק. יורם, באמת די, מספיק. אוי, אני לא יכול לסבול את זה. אי אפשר לשתוק לזה יותר! יופי, המלחמה מתחילה. שלום. אפשר להפסיק עם היללות האלה בבקשה? הספר מסיבילי זה יללות בשבילך? אתה רוצה לשמוע רדיו? בבקשה, אתה יכול לשמוע את הספר מסיבילי, מצידי או את הפדלר מנהריה, אבל לא בקולי קולות כאלה, זה מחריש טוב. רדיו שלום, איפה אתה חושב שאני חי ב-1800 רפפו? בוא תראה, אני רוצה להראות לך משהו מעניין, בוא. אתם קניתם טלוויזיה חדשה? מה חשבת, שרק למשפחת לזר מותר? וואו, מה זה הגודל הזה? מסך. 150 אינץ', שלום, כ-150 אינץ'? תאמין לי ששושנה רוצה תרבות, היא לא מתפשרת לא על איכות ולא על גודל. כן, בגלל זה היא בחרה בך. טוב, בסדר, עם כל הכבוד למסך, אתם שומעים את זה בקולי קולות וזה מפריע. אוי, כמה אתה מסכן, אוי, סוף תרגישו מה שעובר עליי כשאתם צועקים את הגול שלכם, כאילו שהמשיח מגיע. מה קרה? תקשיבו לאופרה, מה יקרה לכם? את מאיימת עלינו עם אופרות, שושנה. חס ושלום, שלום, כי אני בסך הכל פה בשביל לחנך אתכם לקצת תרבות, וכשמדובר בתרבות, אני הולכת עד הסוף. אנחנו עוד נראה, גברת שושנה. אבל חמל תעשו מחוץ לדלת, תודה. ותסגרו את הדלת שאתם יוצאים. הספר מסיבילי יללות, מבינה? תרבות. בוא נשים משהו שיתאים לברברים האלה. אוי, זה ירד למד אותם לקח. בוא נשים להם את התשיעית של בטהובן. אוי, זה משהו. עוד מעט מונדיאל, שושנה. אמרת משהו?
שעוד מעט מונדיאל. אמרת משהו? תרבות זה אידיאל. תחלישי, זה על כל הקווים עד הסוף, תורידי קצת, לא, זה כבר חוצה את האחרים. או, איזה משחק. סוף כבר, למה לא מסר לו? שומרים עליו שניים. בסדר, לא נורא, הוא הכי טוב שם, הוא ייקח את זה. אוי, הנה היא התחילה. רונלדו, מצליח יפה מאוד להוציא את הכדור, נותן אותו לטקו. פאולטה מחכה. אוי, מגבירה יותר. אנחנו נראה מי ישדר ראשון. כדורגל כל כך... תפסיק, תרגע! תרגע! מה יש לו? מה זה? אני לא יכול עם הרעש הזה, זה משגע אותי. אין מה לעשות, זאת מלחמה קופיקו, ובמלחמה יש נפגעים. מה קורה כאן? לקפוץ לעשות לה... ג'ו! אני לא יכולה ללמוד ככה! לא שומע אותך, אורנה! יואו, אני בורחת מהבית משוגעים הזה. מה אני לא מבינה? מה? שבא לי הפך לקוף? מה אני לא מבינה? אני מנסה לעבוד על מבחנים, אני לא מצליחה להתרכז. בדרך כלל בגלל ששרים! היא שמה את המוזיקה התוקפנית הזאת שלה. אנחנו יכולים לשתוק על זה. אתה רוצה להילחם בשושנה? תילחם בשושנה ותעשה את זה בשקט. שקט! אחרי את הטלוויזיה הזאת, טסת בחזרה לחנות. אוקיי. אוקיי. הפסקת אש. הלזרים יכנעו? שני, לבד. רוצה לראות כדורגל? לך תראה במטבח. שושנה, טלוויזיה של 150 אינץ', אני צריך לראות כדורגל במטבח? קושטיניה מקבל אותו. מה זה? מה קרה? הפסקת חשמל. לא, זה רק אצלנו. יופי. כנראה קפץ הפקק. כן, הטלוויזיה הזאת צורכת חשמל כמו טרקטור. אין לי כסף בשביל הדברים האלה. טפל בזה! יופי. אני חושב זה פה. רגע, מפסקה ראשי. את הכל. עוד פעם! נו! בואי נה, כמה אתה שוקלת? הופה! מי זה? זה אתם שמחממים לנו את החשמל? מה פתאום? חשמל זה מסוכן לילדים. מסוכן ילדים, אז מה בדיוק יורם עושה לך על הכתפיים? אנחנו משחקים במרוץ סוסים. דיו, קופיקו, דיו.
זה מחכה לעבדה? אני כל כך משגשג מפחד. יורם, אתה לא יכול להפתיע אותי. אני רואה 2 מטר קדימה. מי אמר לכם להפסיק את החשמל? מה? אתה רצית בכלל להיכנע. אני התכוונתי להפסקת אש בשביל הערכת מצב מחודשת. עכשיו נעבור לתוכנית ב'. יש תוכנית ב'! בטח יש תוכנית ב', ג', ד', עד ת'. מה תוכנית ב'? נו? אין לי כרגע. לי יש דווקא רעיון. כן, מה? לכבות את החשמל לכל השכונה? הסתדרנו טוב מאוד בלי הרעיונות שלך. לא רוצים? לא צריך, תהנו. רגע, אבא, בוא נשמע מה יש לו להציע. קופיקו, מה הרעיון? קודם ששלומקה יבקש סליחה. אבא, תבקש סליחה. סליחה, קופיקו! טוב, סלחתי. אז זהו, זה הרעיון שלי, תקשיבו טוב. Good strike. חבל שאתה לא יושב פה איתי, אתה מפסיד. מה זה? מה קרה לרגולטור? כנראה שהתיישבת על השלב. העביר לך בטעות. הנה, הרגולטור שלה חזר. בוא נראה אם זה עובד בערוץ אחר. Picked up by Maxi Rodriguez, who didn't really want to head the ball. Aga tried to get across there. This time, Manchester United הכל don't בסדר. have the luck. סליחה, מה אתה שם לי כדורגל? כנראה שזה קורה רק עם רגולטור, שושנה. הטלוויזיה לא סובלת אופרה. מה אתה אומר? טלוויזיה עם טעם משלה? מצחיק. בגדול. מה קורה? אני עושה שושנה, אבל בואי נראה כדורגל. תעביר. איזה גדול יש, כל הכבוד. לשלב ב'. כל שיחה חייב להיות לפי א' ב', כן, יהודה. אני יורד לשושנה. אולי אתה? לי הם לא יאמינו, מה אתה מדבר? מה אתם מסתכלים עליי? אתם יודעים שאם אני ארד אליה, היא לא תפתח לי את הדלת. נו, באמת, אנחנו ככה קרובים מהניצחון. איפה המוטיבציה שלכם? ומה עם אורנה? אורנה! אני גאון. אבל למה את לא אוהבת אופרה? לא, מה, את באמת מצפה שהיא תענה לך? דברי אליי, דברי אליי. מה הבעיה שלך? זה מקסים, זה נעים. דברי אליי. תפתחי. ערב טוב, אברום. אורנלה, ערב טוב גם לך, מה מסייך? מילא שאתם שומעים בקולי קולות, אבל לפחות תחליטו, אתם כל הזמן מעבירים ערוצים. אל תגידי תחליטו, ככה מתפרצת בדלת, אומרת תחליטו, מעבירים ערוצים, לא מעבירים שום ערוצים, הטלוויזיה השתגעה. כל פעם שמעבירים ערוץ, חוזרת לאותו מקום. מה זה? כל הזמן ככה. זה מוזר. לא יודע, לא מבין את זה. נראה לי שאני יודעת מה קרה. מה, באמת? באמת? את יודעת למה היא מתנהגת ככה? כן, זה הטלוויזיות החדשות האלה, הן כל כך מתוחכמות שיש להן ערוץ משלהם. חברה שלי נעמה קרה לה בדיוק אותו דבר. אוי, נו באמת, אורנלה. טלוויזיה עם רצון משלה. מה דבר ברדיו עם חדשות משלו? טוב, אני רק ניסיתי לעזור. רגע, אברום! רגע, ומה החברה שלך עשתה? זה בטח יישמע לכם מוזר, אבל ההורים שלי התקשרו למדיום שמתמחה בתקשורת עם מכשירי חשמל. מה, יש דבר כזה? אני מתפלאה שאת שואלת, את שמאמינה בנומולוגיה, אסטרולוגיה, רפלקסולוגיה. אורנלה, מה עכשיו קשור רפלקסולוגיה? די להפריע כבר! נו, זה עזר? בטח, הטלוויזיה שלהם מאוד ממושמעת. אם את רוצה, אני יכולה להתקשר לגברת גוזה מוזה. תעזור לכם. סליחה, איך אמרת? גוסה מוסה? גוזה מוזר. היא צועניה, כן. בכיף, את יכולה להזמין אותה, אם היא יכולה לבוא, אנחנו מאוד נשמח. נראה לי שהיא כבר כאן. אז איך? אבל עדיין לא התקשרת אליה, אורנלה. אברום עם מדיום, הכל בטלפתיה. אברום עם מדיום, הכל טלפתי. הגעתי, אפשר להתחיל. שלום, הגעת בדיוק בזמן, גברת גוזה גוזה. זאת שושנה וזה אברום. שלום
שלום. איפה החולה? הנה הטלוויזיה, היא פשוט מעבירה תחנות לפי המצב רוח שלה. אני מבינה. טוב, זו תופעה ידועה. כמו שחשבתי, זה קורה בעיקר במכשירים סינים. אבל אל דאגה, הכל יהיה בסדר אחרי שנסיר ממנה את הכללה. מה, הטלוויזיה מקוללת? נכנס בשד. נו באמת, שושנה, את מאמינה לשטויות האלה? אברום, שתוק! תעשי מה שצריך, העיקר שהיא תפסיק לשגע אותי כבר. אין בעיה. אני צריכה מלח. מלח. פירורי לחם. פירורי לחם. 20 ראשי שום. 20 ראשי שום. ו5 נרות גדולים. 5 נרות גדולים, קדימה אברום. בשביל מה? סליחה? לגירוש השד כמובן. ושקית במבה עם שוקו. זה לטקס? זה בשבילי. אי אפשר לגרש שדים על בטן ריקה. אוי. קיש את השד. לך מפה. עכשיו חזרו אחריי. בורו, בורו, בורו. בורו, בורו, בורו. בורו, בורו, בורו. בורו, בורו, בורו. פירורי לחם. קיש את השד, שקט, דממה מוחלטת. היא מדברת אליי. למה את מתנהגת כך? מה את אומרת? מה היא אומרת? מה היא אומרת? שקט! שקט! היא מדברת. את דורשת שיקשיבו לך בשקט. אז אם זה נכון, אז תעברי עכשיו לערוץ החדשות. תגידי לה שבסדר, אנחנו נקשיב לה בשקט. רגע, זה לא הכל. ואת לא אוהבת אופרה? גם אני לא אוהבת אופרה. אז למה את רואה אופרה כל הזמן? כי אני אישה תרבותית, ותרבות זה לא משהו שנהנים ממנו. נושכים שפתיים ושותקים. ואת חושבת שטלוויזיה לא מרגישה שאת שונאת אופרה? טלוויזיה חכמה. יודעת הכל. מדברת אליי. אז את לא אוהבת אופרה. אז מה כן? ספורט! זה מה שאת רוצה שהם יראו? בסדר, אין שום בעיה. אין יותר אופרה, רק ספורט. רגע, יש לה עוד בקשה. היא מבקשת שלא תפעילו אותה יותר משעה אחת ביום. מה? שעה זה מספיק, נו, העיקר שהיא לא תשנא אותנו. אם זה נכון, אז תעברי עכשיו לערוץ המוזיקה. Kindergarten in southern Baghdad were blown out by a car. תעברי עכשיו לערוץ המוזיקה. אמרתי ערוץ המוזיקה. That was just one. ערוץ המוזיקה. יום! יום! זה אתה, אני ראיתי אותך עם השלט שם היום! יום, ליצן פרחח שכמותך! לא שט ולא נעליים! אוי, אני אראה לך מה זה! ידעתי מההתחלה, אני ידעתי! מה? תסתכלי עליה, מי זה? מי זה? תסתכלי עליה, מי זה? מי זה? בואי, אורנה, בואי נברח מפה. אורנה, החוצה, לדלת. כן, זה אני, ביי. אוקיי, אבא ואמא המתוקים שלי. היום אני רוצה לספר לכם על עוד מנהג משונה של בני האדם. הם אוהבים להקיף את עצמם במכשירים קטנים ומתוחכמים. כמו למשל זה, הנה, אתם רואים את זה? פעם זה היה רק טלפון כדי לדבר, אבל זה לא מספיק להם. אז היום המכשיר הזה יודע לעשות הכל. הוא מנגן, שר, מעיר אותך, מרדים אותך, מספר לך סיפורים, גרר לך את הגב, שוטף לך כלים, מכין לך טוסטים ועושה קפה. אז אתם שואלים בשביל מה זה טוב? אף אחד לא יודע, אבל בן אדם ממוצע חושב ככה. אם לשכן שלי יש כזה, אז למה שגם לי לא יהיה כזה? אז אם אתם נתקלים בבן אדם שהולך ברחוב עם אוזנייה תקועה בתוך האוזן וצועק בקולי קולות, הוא לא ישתגע, הוא רק מדבר בטלפון. אז עד כאן מהבן האוהב, קופיקו, ביי. קופיקו?
ברוכים הבאים ל"אל תשרוף את המיליון". איתנו כאן זיו, והשאלה הראשונה היא: מלחמת 100 השנים נמשכה א' 90 שנה, ב' 100 שנים, או ג' 116 שנים. ברור שא'. מה קורה לך? באמת, זה 116, נו. 116. אני אלך על ב' 100 שנים. אתה בטוח? כן, הוא בטוח. כן. מצטער, התשובה לא נכונה, והתשובה היא ג' 116 שנים. גם אתה יודע, טוב כן. כל הכבוד. אמא, את צריכה להשתתף בתוכנית הזאת. מה פתאום? מה? חייבת. את יכולה לזכות במיליון. נכון. די, מספיק, תנו לשמוע את השאלה. והשאלה הבאה היא: לבנין הכרוב הוא א' פרח, ב' ציפור, או ג' פרפר. ברור שא', אני הבאתי לך אז לחג האבק הזה. אוקיי, די, ממי, זה פרפר. אני יודע מה אני הבאתי לך. בסדר, בוא נראה. אני אלך על ג' פרפר. ואתה צודק, ג' פרפר. אמא, מחר אני רושמת אותך. מה, נראה לך? מה פתאום? פה אני שולפת, שם אני ברוב התרגשות שוכחת איך קוראים לי. אני מזכירה לכם שבסוף התוכנית אנחנו נתקשר לצופה אחד מבין כל אלו שנרשמו, וגם אתם בבית תוכלו לזכות בחופשה חלומית. הנה, נרשום אותך לתוכנית הבאה. טוב, אם זה בסדר, עם זה אני יכולה להתמודד, בסדר. אוי, נו באמת, הסיכוי שהתקשרו דווקא אלינו, באמת. ולשאלה הבאה: במונדיאל הראשון שהתקיים ב-1930 זכתה במקום הראשון קבוצת הכדורגל של א' אורוגוואי, ב' גרמניה, או ג' איטליה. גרמניה. גרמניה אתה אומר? זה היה אורוגוואי נגד ארגנטינה, כן, בדיוק, 4-2 לטובת אורוגוואי. בואי תלמדי אותי כדורגל, באמת. זה א' ב'. אני חושב שהפעם אני אלך על ב' גרמניה. טעות. אוקיי? והתשובה היא אורוגוואי. אני מצטערת זיו, עכשיו שים לב מה קורה למיליון שהיה הפעם שלך. כל המיליונים. תגידי לי, בתור אחת שלא מבדילה בין קרן לפנדל, כן. מאיפה נעשית פתאום מומחית להיסטוריה של המונדיאל? שלום, כן. אני אישה מלאת הפתעות. אל תשרוף את המיליון, ואיתנו באולפן אמרל שהגיע אלינו הישר מהדרום הרחוק. מה שלומך אמרל? הכל בסדר, תודה. מתרגשת? כן, מאוד. אז שימי לב לשאלה הבאה שלך, והיא: מקור העגבנייה הוא א' סין, ב' פרו, או ג' איטליה. נו, זה כזה קל. איך זה? יאו! אתה טוב בעגבניות. לא, אני טוב בלאכול עגבניות. אוי, אני חושבת ג' איטליה. בטוח איטליה. כל הפיתות זה עם עגבניות. אל תנחש לי ניחושים עכשיו, תסתכל בגוגל. סין. זה בטוח סין. כל דבר מגיע מסין. זה סין. אני לא סין. ובוא נראה אם צדקת אמרל. מה התשובה? והתשובה היא ב' פרו. מצטערת אמרל, עכשיו שימי לב מה קורה למיליון שיכל היה להיות שלך. יש! מה קורה עגבניות דרום אמריקה? פרו? איי. יופי דובי, יופי של טיימינג. לא מקובל עליי, תקשיבו לי טוב עכשיו. עד התוכנית הבאה אתם יודעים הכל בעל פה. את כל גוגל אתם יודעים בעל פה. שושנה, מי אמר שהתקשרו דווקא עלינו בפעם הבאה? את זה תשאיר לי. אתה תדאג לדעת את כל התשובות הנכונות. ברור? אנחנו ברורים? יופי. הנה, תמר, את חייבת להיות מוכנה למחר. אז הבאתי לך חומר לקרוא. אנציקלופדיה, מילון ואטלס, הנה. טוב, קופיקו, בסדר, די, מספיק עם זה, נו באמת, הרי יש עשרות אלפי אנשים שרוצים להשתתף בתוכנית הזאת, אתה יודע את זה, נכון? אז הסיכוי שהתקשרו דווקא אלינו פשוט שואף לאפס, אני מצטערת להגיד לך את זה. שלום! שלום, שושנה. עשיתי עוגת סברס מדהימה, אז אמרתי אני לא אתן קצת לתמר. מה את אומרת? קפה. 4 סוכר, תודה. נו, בוא נראה מה הכוכבים מכינים לי למחר. לא נכון, שושנה, אל תגידי לי שאת מאמינה בהורוסקופ. מה זאת אומרת? כל מה שכתוב בהורוסקופ שלי קורה. תסתכלי מה כתוב לתמר, מחר זה יום חשוב.
למה? למה? כי הילדים ושלומקה וקופיקו כמובן לחצו עליי להשתתף בתוכנית הזאת, אל תשרוף מיליון. בקיצור, הם רשמו אותי לשחק מהבית, בבקשה. מה את אומרת? כן. טוב, חבל על הזמן שלך. א', הסיכוי שהתקשרו אלייך הוא אפסי, וב', השאלות נורא קשות. לא בשביל תמר, היא שולפת תשובה אחרי תשובה וקולעת כל פעם. באמת? אוי, אתה בטח מגזים. לא, האמת שלא, את לא מבינה. אני בעצמי לא יודעת איך זה קורה. לא? לא? מה את אומרת? אוי ואבוי! אוי, את לא מאמינה מה כתוב לך בהורוסקופ. את קשת, נכון? אוי, כתוב כאן שמחר יהיה לך יום מלא בסכנות. תמר, מה? אולי כדאי שהיא תישארי מחר במיטה. אם יקרה לך משהו, הלכה החופשה. אוי, קופיקו, באמת תירגע, הכל בסדר, לא יקרה לי שום דבר. טוב, אם תמר לא מאמינה בהורוסקופ, היא יכולה מחר ללכת בכיף לעבודה, לקום כרגיל. מקסימום יהיו כמה אסונות קטנים בדרך, לא ביג דיל. זה... צלחת נפלה לי על הראש. אוי, התחילו האסונות. נכון, אבל... היא תתקשר אלייך יותר מאוחר. מה אתה עושה? תגידי לי, שיחות עם חברות יותר חשובות מהבריאות של אמא שלך? תמר בסכנה גדולה. אם היא תצא מחר מהבית, מי יודע מה יקרה לה? למה אתה חושב שאמא בסכנה? זה מה שכתוב בהורוסקופ שלה, שמחר הוא יום מלא בסכנות, והאסונות כבר התחילו לקרות. מקודם היא הייתה במטבח ונפלה עליה צלחת. קופיקו, זה קורה לה פעמיים בשבוע ובלי הורוסקופ. ומי יודע עוד מה יקרה לה? ואז הלך על החופשה שלנו. אז לא הבריאות שלה מדאיגה אותך. הבנתי, זה רק החופשה, שגם הסיכוי שנזכה בה זה כמו לזכות בלוטו. מה? אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני היחידי בבית שאכפת לו מהבריאות של תמר? לא, אבל אתה היחיד בבית הזה שמאמין לשטות הזאת שנקראת הורוסקופ. תמשיכו לישון. לילה טוב. קופיקו. מה זה? אני לא מאמין. שלומקה, תראה, קופיקו קשר אותי באזיקים למיטה, אתה מבין? מה אתה מסתכל? תלך תגיד לו שיבוא לשחרר אותי. שלומקה! טוב. מה זה? באמת. קום ותשחרר את תמר. אני לא משחרר אותה. את אוהבת אשתך, נכון? אז תשכנע אותה לא לצאת מהמיטה מחר, וגם את הרגל תקשור לה אם היא לא תסכים. נכון. קום ותשחרר את תמר! מה אתה צעקות האלה ב3 בלילה? יורם, תגיד לאבא שלך שיקשיב לי. תקשיב לו כבר, אבא. קופיקו, מה? איפה המפתח? אני זרקתי אותו כדי שאני לא אתפתה לשחרר אותה. וכל זה עשיתי כי תמר כל כך חשובה לי. לילה טוב. ועד שלומקה חוזר עצבני ומכריח אותי לנסר לה את האזיקים. בוקר טוב, משפחת לזר האהובה והיקרה. אני עדיין חושב שלתמר אסור לצאת היום מהבית. די, באמת, קופיקו, לא מעניין אותי מה אתה חושב. אני לא ישנתי חצי לילה. כל הגוף שלי רועד מעצבים, והכל בגללך. זה לא בגללי, זה בגלל ההורוסקופ. אני לא רוצה לשמוע את המילה הזאת יותר בבית הזה. טוב. משהו מצחיק אותך, שלומקה? לא, זה לא בגללך, זה בגלל משהו שכתוב בעיתון. אוקיי. ההורוסקופ שלה. זהו אמרת מילה. אני רץ לעבודה. המלצה לבני קשת יישארו בבית וימנעו מסכנות. אוי, באמת. שטויות האלה. את
את רואה? זה לא רק אני אמרתי, זה גם כתוב בעיתון. אפילו כתוב מאיזה סכנות את צריכה להיזהר. היזהרו מחפצים מתגלגלים, חפצים כבדים שנופלים מהשמיים ומאש בפה. אש בפה? איזה שטויות, מה, הדרקון ירדוף אחריי? אמא, אני חושבת שבכל זאת כדאי שלישן בבית. אתם צריכים להיות יותר הגיוניים. לא צריך להקשיב לכל השטויות האלה. בואו ניקח כולנו נשימה. בואו נהיה הגיוניים. באמת. הורוסקופ, שמורוסקופ, כל שטויות, באמת. החיים זה לא לפי מה כמו שכתוב בהורוסקופ, להיזהר מחפצים מתגלגלים. 1000 פעם אמרתי לכם, לא להשאיר מכשולים בסלון, נכון? המכונית הזאת שלי. בסדר, לא. די! לא. אולי. חבובצ'יק, כמו שסידרתי לך את העבודה הזאת, אני יכולה בקלות להתקשר לחברה שלי שאני מזכירה לך שהיא אימא של המפיק של אל תשרוף את המיליון, ופשוט לסדר איכשהו שלא תהיה לך עבודה יותר. שושנה, את קצת מגזימה, קצת. טוב, תודה. שושנה, את מוכנה לסכן את הבן של החברה הכי טובה שלך בשביל חופשה לחול? אני לא מסכנת אף אחד, אברום, אני בסך הכל סידרתי, תודה רבה לי, תודה, שהתקשרו למישהו בעין גנים, ברחוב שלנו, בבניין שלנו, אבל יש 8 דיירים, אז למה שיחשבו שזה דווקא אני? את יודעת שקיים סיכוי שהתקשרו גם לתמר. אלא אם משהו חלילה יקרה לה. שושנה, זה לא... מה קרה, תמר? די, קופיקו, די, תפסיק לרדוף אחרי כמו איזה זנב, נו. מה קרה? איזה זנב? מהבוקר עד עכשיו הייתי צריך להגן עליי. בואי שבי. די, כל היום הוא רודף אחריי, אני לא יכולה... בואי. תגידי תודה, כל היום אני מציל אותך מהאסונות. אסונות, איזו הגזמה, כן? אז מה את אומרת על זה שבחדר מורים נשפך עלייך כמעט קפה רותח, ובשנייה האחרונה דחפתי אותה ויצא בסך הכל עם גבייה קטנה? קורה? וזה שהחלקת במדרגות? לא שמתי לב שהמדרגות רטובות, אז מה? לבריאות. והמכונית שכמעט דרסה אותך? נו, שטויות, מה? חציתי את הכביש, לא שמתי לב. ולקינוח, ממש עכשיו, הלכנו מתחת לבית של שושנה, והציץ ענק נפל מהמרפסת שלה. בשנייה האחרונה משכתי אותה הצידה משם. קופיקו, עובדה שאני חיה, נכון? לבריאות. אולי די. חיה, אבל די חולה. אח. די. אני הולכת לשכב. בואי, אני אעזור לך. תודה. אח. נו בואי תמר, בואי, אבל לאט תיזהרי במדרגות, בואי. תפסיק לדחוף. את יודעת שעוד מעט מתחילה התוכנית. טוב, את לא רוצה לנוח עוד קצת למעלה? לא, אני כבר באה. אוקיי, כולם לזוז לעשות מקום לאמא. לזוז. אני אביא שמיכה. תביא צמיחה. לבריאות. אמא, איך אישה? מה רע? אבל אני לא רוצה לאכזב אתכם. את רוצה אולי לאכול משהו? איזה כדור? אולי אינפוזיה? מרק עוף. רגע, היום שושנה הכינה את מרק העוף המדהים שלה. הרחתי אותו מהמדרגות כשחזרתי הביתה. וואו, מרק עוף של שושנה. היה מאוד עוזר עכשיו. אז אני אביא לך אותו. תעזרו לאמא שלכם. שושנה, את חייבת לעזור לתמר. היא כל כך חולה, והדבר היחידי שהיא מסוגלת לאכול זה מרק. איזה קטע, אמא שלי בדיוק הכינה היום מרק מדהים. נכון? בשביל תמר הכל, בטח, אני מביאה לה. איך בא לי גם פיצוחים? אז מה דובי, אתם מוכנים לחידון?
חבל לך על הזמן, יש לנו פה 2 מחשבים ודוד אלכס אח של אמא, הוא מחכה לטלפון בשביל לעזור לנו. מה איתכם? לנו יש את תמר. היא פשוט גדולה, התמר הזאת, זה משהו. היא כמו טריוויה מהלכת. היא יודעת הכל. קצת פפריקה חריפה לא תזיק? אין על התמר הזאת, פשוט אנציקלופדיה עם רגליים. אני לא מאמין, היא שמה פלפל במרק. שנה! לתת לתמר לגנוב לנו את החופשה. קופיקו, זה מוכן. אני לא מבין, ממתי מרק עוף הוא כל כך אדום? זה מרק עוף עם נגיעה של עגבנייה. שושנה, תגידי, אולי יש גם מיץ תפוזים בשביל תמר? בשביל תמר הכל. טוב, הגיע הזמן להיפטר מהמרק פלפלים הזה. אני אראה לה מה זה. מי חושבת שהיא? ועכשיו אני אקח מרק אמיתי. קצת טבסקו לא יוזיק. לא יזיק קצת פלפל במרק שלהם. עכשיו נראה תמר מנצחת. זהו, המרק של תמר מוכן. המיץ מוכן! שיהיה בכיף. תודה, שושנה. רק בריאות לתמר מכל הלב. לך כבר! שושנה, אני לוקח גלידה, טוב? לא! אתה לא נוגע בגלידה? הגלידה הזאת היא שלי. קניתי אותה לי במיוחד בשבילי בטעמים שאני אוהבת, ובמיוחד ליום בערב, אז לא לגעת. תביא לי אותה לכאן בבקשה, דווקא בא לי אותה. דובי קובי. בבקשה. דובי שב, תראי. כנס לגוגול. כן, טבסקו הולך טוב עם גלידה. בבקשה. תודה לך. אתה עוד כאן? ועכשיו, שימו לב, זה הרגע שכולכם בבית חיכיתם לו. המחשב שלנו מתקשר לצופה אחד שיוכל לזכות בחופשה חלומית בחול. בבקשה, תתקשרו אלינו בבקשה, בבקשה. והטלפון שלנו כבר מצלצל. קחי קצת מרק, שהם יתקשרו שתדעי את התשובה. קופיקו, אני מרגישה מצוין. אז לפחות תשתי מיץ, זה מלא ויטמין C. לא רוצה. אני אשתה קצת. שלום, עם מי יש לי הכבוד? עם שושנה? מאיפה אנחנו? אין גנים. שלום שושנה, ברוכה הבאה לאל תשרוף את המיליון. שלומתי, בסדר? מה קרה? ובכן שושנה, השאלה של אחי, איזה מדינה קטנה יותר? ליכטנשטיין, מיקרונזיה או מונאקו? נקראי, זה ימריץ לך את הדם בתוך המחליט. אני יודעת התשובה! התשובה היא... מונאקו, אמא! נו! יש לך 20 שניות לענות. מה? הזמן עובר. יש לך עוד 10 שניות. נו, מונאקו! עוד 5 שניות. קדימה, אמא! יש לך עוד 3 שניות שושנה. נו, שושנה לנו זמן, עוד 3 שניות! 2 מה גמר? 1. והזמן עבר, מצטערת שושנה. איזה פספוס, אולי בפעם הבאה. ואנחנו עוברים למתמודד הבא. הקוף שם לי חריף בגלידה! מצלצל. שונקה, מה קורה לך, נו? אבל די, נו, מה זה אמיץ? שקט! הלו? שלום, מי זו? תדבר
שלום תמר. אם תעני על השאלה הבאה, תוכלי לזכות בחופשה חלומית. מה פירוש המשפט? ויני וידי ויצ'י, ומי אמר אותו? 30 שניות מעכשיו. ויני וידי ויצ'י, Thank you.